אדם אחד התחתן בשעה טובה ומוצלחת, שהקדוש ברוך הוא ישלח בעזרת השם לכולם זיווגים הגונים, בעזרת השם. נו, הייתה שם סבתא מאוד עשירה, מאוד עשירה. משפחת החתן, סבתא עשירה, וכל קלה שהתחתנה קיבלה טבעת יהלום. אני לא יודע להגיד לכם כמה קרה זה, משהו בומבסטי כזה. בומבומבה. בקיצור, האמא, כמובן ברגע שהקלה התארסה, סבתא קיבלה אותה, אומרה, בעזרת השם, אני אתן לך את המתנה שלי לאירוסין, תקבלי בעזרת השם, לפני, בעזרת השם, איך שתצאי מחדר איחוד, אנחנו נוהגים לתת. תמדדי בבקשה את האצבע, ותגיד לי מה הגודל, יש גודלים, תמדדי את האצבע, ואני אעשה לך את הטבעת יהלום. קיצור. הגיע יום החתונה, צאת מהחדר איחוד, באה סבתא, פותחת קופסה, יש כזה נרתיק כזה, תק, פותחת, טבעת יהלום, במפורט יוסף, כזה משהו חזק, שם על היד, על זה שם את הטבעת נישואים, שלא ייפול, יחזיק חזק, ברוך השם, יש להם אייזנבטון, ברוך השם, יופי. ברגע שהיא לבשה את הזה, ראתה שזה קצת רופף, זה קצת רופף הטבעת יהלום, אבל יש איזה מגן, יש את הטבעת מגינה, עובד ברוך השם. עברה החתונה, חזרו הביתה, תסתכלו לה, משהו מדהים, מדהים, איזה יום, בחיים לא ראיתי איזה צבעים, בראבו. קיצר, למחרת החתונה, שבע ברכות, עוד שבע ברכות, מגיע שבת קודש, מגיע שבת קודש, וכולם מסתכלים, ראש הטבעת, איזה יופי, וחתונה, ושבע ברכות. הקלה הורידה את הטבעת, כדי ליטול ידיים, אחר כך מסתכל, אמר, אין טבעת. אין טבעת! וואו, כולם בלחץ, אין טבעת. כל המשפחה עשו קירום משתחווים. כולם נשכבו באולם לחפש את הטבעת. חפשים את הטבעת, כולם משתחווים. בקיצור, חפשים חצי שעה, טבעת של הקלה, כולם חפשים, לא מוצאים. דודה אחת שהייתה שמה, כנראה היה קשה לה להתכופף, פתחה את הפה שלה. איך את מאבדת טבעת? אתה יודעת כמה זה עולה? אלפי דולרים! מה את חושבת? כסף גודל על העצים? מאיפה באת את בכלל? מאיך את לא מאבדת את הבת? שבוע הנסר. אישה חסרת אחריות שכמותך. כולם באחר מה, לא, תדאגי. אחר מה, מה פתאום? איך אתה נותן לה לגדל ילדים, אישה כזאת שטבעת לא יודעת לשמור. בקיצור, כל אחד זה בקובר, פה נפלו פניה של הקלה, משבע ברכות נהיה לה שבעת ימי אבל. נהייתה מומיה. לא זזה כל השבת, כפואה. הבעל שלה, הבחור טוב, אמרת, תדאגי, הכל בסדר, את לא אשמה, זה היה רופף, מי שלא תיקן את זה, הוא אשם, יאללה, מינה, אבל לא עזר שום דבר. השבע ברכות נהפך לאבל מחולנו, אמרה, זהו, אני גמרתי עם המשפחה שלך, הם עכשיו שונאים אותי, וזהו, הפכתי להיות צעיר להזזל, גמרנו. בקיצור, ראה שזה ככה, מה עשה? אמרתי, תדאגי, הכל בסדר, אנחנו בעזרת השם נטפל בזה, לא לדאוג. טוב. בקיצור, ככה עשה. לאחר כמה שבועות, לאט לאט נרגע המצב, אבל היחסים בינה לבין המשפחה של השני לא חזרה לתיקונה. החתן לבש פרק בחתונה. פרק, אתם יודעים מה זה פרק? זה בגד שלובשים הליטאים, החבד, יש להם פרק, זה בגד עם שתי כפתורים מאחורה. ערב ראש השנה, החתונה הייתה בסיוון, ערב ראש השנה, הוא מלביש את הפרק לכבוד ראש השנה, מכניס את היד שלו בפנים, טבעת יהלום. וואו, מה עושים עכשיו? הוא בא לאשתו, ערב ראש השנה, בשני בצורת, עם הטבעת, אמר, אשתי, הנה הטבעת, איפה היא הייתה? בכיס של הפרק. מאז לא הלכתי עם הפרק, אני הולך עם זה רק בחגים. חתונה הייתה בסיוון, מאז לא היו חגים. הנה הטבעת, הכל בגללך. רשע מרושע. לא יכלת לבדוק שמחפשים, כולם נשכבו על הרצפה, לא יכלת לפחות לעשות ככה? יש לך את העלונים של כל החברות. הפרק שלך מראה בפתקים מהודו ועד כוש. טבעת אתה לא יכול למצוא. הלבינו אותי, שחירו את פניי, הכל בגללך. אשתי, אני מבקש סליחה, ערב ראש השנה, באמת סליחה. סלחי לי, אומר, איך אני יכולה לשלוח לך? איך אני יכולה לשלוח לך? אתה ראית את הדודה שלך איך צרכה עליי? עד עכשיו אני שומע צלילים. איך אני אסלח לך? באמת סליחי לי, אני באמת מסתר, סליחה, באמת, אני לא... סליחה, סליחה, סליחה. טוב.
האישה לא נרגעה, לבשה את הטבעת, הלכה לתקן אותה, זהו. הקטם נשאר, הבעל אומר, אתה השם, תראה איזה בדיונות. כמובן, שמוסעי ראש השנה, הודיעו לכולם שהטבעת נמצאה בפרק של הבעל, אז עכשיו כולם יורים בו. תגיד, אתה, יש לך שכל אתה? אישה מאבדת, מתנה כזאת, מה אתה לא יכול לבדוק את החליפה שלך? מה קרה לך? עכשיו יורים בו. נו, מגיע לו. מגיע לו. יופי, יורים בו בכבוד, מגיע לו. קנה את זה במפטיר, קנה אותו בתשלום עליי. בראבו. חלפו 5 שנים. 5 שנים מהסיפור, כבר נולדו להם ילדים, כבר שכחו מכל הסיפור. הכל עבר בשלום. יום אחד האישה מחליטה שהיא רוצה להחליף את התכשיט. רוצה להחליף. כבר שזה כמה שנים, נמאסת מזה. רוצה להחליף. אמרו לה שהסבתא קונה את זה במקום זה וזה, זה המקום שקונה את התכשיט, הלכה לשם לקנות. נופקת בחנות, צורף, משהו מפורסם, נופקת בזמזם, פותחים לה, אומר שלום, קנו את זה אצלכם לפני 5 שנים, אני יכולה להחליף את זה? הוא לוקח את הקוקו הזה, מסתכל, וואלה איזה אבן, חבל, אז מה? בטח שאת יכולה להחליף, כמה זה שווה? בטח 10,000 דולר. 10,000 דולר? כן, 10,000 דולר. אני יכולה להחליף את זה? אומר, כן. אבל אני רק רוצה להתקן אותך. את זה לא קנו אצלי. אני לא מחזיק כאלה אבנים. זה אבן, אני לא יודע איך קוראים לזה אפילו. זה לא קנו אצלי, אני לא מחזיק כאלה אבנים. זה לא מפה. לא, אבל אמרו לי שהסבתא קונה אצלך. סבתא קונה אצלי, זה לא מהסבתא. זה מסבתא אחרת. לא מזאת שקונה אצלי. מה? הלכה הביתה, חיפשה את הקופסה. הקופסה. חיפשה את הקופסה, שם יש איזה אבן זה, ויש שם גם תאריך קנייה ואחריות. יש שירות על האבן הזאת, יש עליה תעודה. פותחת את הקופסה, מרימה, מחפשת את התעודה, נקנה 3 ימים לפני ראש השנה. מה עשה הבעל? ערב ראש השנה, קנה טבעת חדשה. שם אותה בפרק, בא לאשתו, וואו, מצאתי את הבעל! יורים בו במטווח קצר. לא אומר שום דבר. שום דבר. תראה מה זה. במקום ללמוד זכות, תלמדי זכות על בעלך, מצא את זה בכיס. תגיד את הרבה, במקום לראות, תלמדי זכות אחד על השני. המשפחה יורה בה, איבדה את הטבעת. בסוף עושה תרגיל, קונה לטבעת. והכל בא על מקומו בשלום. למה שלא נלמד את הזכות אחד על השני? רבותיי, מי לא רוצה את אליהו הנביא? מי לא רוצה את אליהו הנביא? אומר לנו, אסם דרך, אתה יודע מי רואה את אליהו הנביא? מי שלומד זכות על הבעל הבית שלו. מי שמלמד זכות על השני, מקבל דש משמיים. מי לא רוצה את אליהו הנביא? אומר הנביא במלאכי, הנה אנוכי שולח לכם את אליה הנביא, לפני בו יום השם הגדול והנורא, וישיב לבבות על בנים. כולנו רוצים את אליה הנביא. אם נראה אחד את השני בעין טובה, איך אומר עם רמז? הוא אומר, נגע יכול להפוך לעונג. איך נגע הופך לעונג? אם אתה שם את העין בהתחלה, במקום נגע, נהיה עונג. אם אתה שם את העין הטובה בהתחלה, אתה יכול להפוך כל נגע לעונג. כולנו בעזרת השם יכולים להפוך כל נגע לעונג.